המסר לפני השנה החדשה הוא שלא צריך לבוז לאחרים כדי להאמין בדרכך. אין לי עניין להתנצח עם חבר הכנסת אייכלר בענייני השקפה. השקפתי כידוע ביחס לציונות ולמדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו שונה משלו ב-180 מעלות. המפעל הציוני הוא המפעל הצודק והמוסרי ביותר במאות השנים האחרונות בפרספקטיבה היסטורית ובינלאומית. שיבת עם ישראל לארצו, אחרי שהוגלה ממנה בכוח הזרוע, היא התשובה הניצחת לרדיפות שעבר עמנו בשנות הגלות הארוכות והנוראות בשלב עצום בגאולת ישראל. הזכות שיש לנו בדורות האלה לקיבוץ גלויות, להקמת מדינה יהודית עצמאית וריבונית, לכוח מגן חזק ועוצמתי שמגן על קיומו של העם היהודי, ללימוד תורה פורח, לצמיחה ולחסד בכל המישורים, כל אלו לא מתירים ספק ביחס לנס ששמו מדינת ישראל. והאמת היא שצריך להיות עיוור וכפוי טובה כדי לא לראות את זה. האידאליזציה השקרית של הגלות והגעגוע ההזוי אליה, הם ממש זכרנו את הדגה שרחלנו במצרים חינם. זה שכתוב של ההיסטוריה, הפניית עורף לשפע הגדול שברוך השם זכינו לו כאן בארץ ישראל ובמדינת ישראל. וזו בעיקר פגיעה קשה בעם ישראל כולו. המילים הבוטות והלא ראויות של חבר הכנסת אייכלר לא מייצגות את הרוב המוחלט של הציבור החרדי, שגם אם יש לו הבדלי השקפות, מסתייג בכל ליבו מעלבונות וביזיונות. הוא אוהב את חיילי צה"ל, הוא מוכיר להם טובה, וחש חלק ממדינת ישראל ומהחברה הישראלית. אז ברוח ימי התשובה של חודש אלול, אני קורא לחבר הכנסת אייכלר לחזור בו ולהתנצל.